כאן, מאחורי הגדרות האלו, במקום מבודד ורחוק מהעין, נמצא כפר הנוער קדמה. 87 בני נוער גרים בפנימיית הכפר, לאחר שהוצאו מביתם על ידי משרד הרווחה או על פי צו בית משפט בשל מעשי עבריינות. הם נערים או נערות בגילאי 13 עד 18 המוגדרים נוער בסיכון, שקדמה היא התחנה השיקומית האחרונה עבורם. במידה ולא השתלבו בה, התחנה הבאה תהיה מוסד סגור או כלא אופק. החיים השנים שיעשה הנוער בתוך כותלי הכפר מבטיחים לו יציאה טובה לחיים. חבר קיבל מכות, באנו לעזור, וככה זה יצא. מה יצא? שאנחנו הצלחנו, הם יוצאים. הם ראו שהם לא מצליחים את זה, אז הם דקו אלה. מה היה קורה אם היית נשאר שם? לא יצא מני בן אדם, הייתי לא מסיים את זה. אני יודע שלא הייתי מסיים 12 שנות לימוד. אני לא מרגיש פה על צו, כאילו אני מוכרח להיות פה. או כי קופים עליי להיות פה, אני רוצה להיות פה כי אני להיות במקום. תשמע, אמא שלי הייתה פה לפני 20 שנה. היא הייתה פה חניכה. נתתי להשלים את המורשת שלה. משה ושלב הגיעו לקדמה בצו בית משפט, וכיום הם עוברים תהליך שיקומי טיפולי. כמו יתר החניכים, הם לומדים בפנימייה לימודים תיכוניים ומקבלים הכשרה מקצועית. אנחנו רק לומדים, כאילו, חורשים על לימודים. כל הפנימייה הזאת רוצה שכל מי שנמצא בה ויוצא ממנה, צריך לצאת עם בגרות מלאה. למרות הישגיו המרשימים של משה בלימודים, רוב בוגרי פנימיות חסות אינם יוצאים עם תעודת בגרות מלאה ומוצאים את עצמם בגיל 22 חסרי יציבות תעסוקתית. הרבה מהבוגרים שלנו שמסיימים פה נתקלים בתקרת זכוכית כי אין להם קשרים. המעגלים החברתיים שלהם הם מוגבלים אל תוך העולם של השכונה. ילד מתקדם צעד אחד, חוזר הביתה, ומה שהוא רואה בקהילה זה רואה דברים אחרים, ואז זה מכניס אותו לאיזשהו ייאוש, הוא לא יודע להחזיק את המורכבות הזאת. המציאות היא מורכבת. נשאלת השאלה, מדוע המדינה בוחרת שנים על גבי שנים להוציא ילדים לפנימיות חסות, כשהתוצאות אינן משביעות רצון? פרופסור אסתר הרצוג, מייסדת עמותת זכויות ילדים והורים, טוענת שדווקא השארת ילדים ונוער במסגרת הקהילה תקנה להם סיכוי טוב יותר להשתלב בחברה. אם יש לך נערים, נוער עבריין, ואת רוצה כן לתת לו צ'אנס אמיתי, אז כן, תשלבי אותו במסגרות כאלה שהן מסגרות עם גישה חינוכית, גישה חברתית, שהם יכולים להיות שם ילדים אחרים, ולא להיות בתוך אותו גרעין עצמו של אותם ילדים שגם הוא מתויג כמותם. אם את תכניסי את כל התקציבים המאוד נדיבים שמושקעים בכפרי נוער, שמושקעים בכל מיני מסגרות מיוחדות, בתוך הקהילה, אני חושבת שהמציאות הייתה נראית אחרת לגמרי. זו סיסמה קצת להגיד שהקהילה יכולה. אם הילד נמצא בקהילה וממשיך לעשן סמים, הוא לא יכול לחיות חיים כפולים. אז או שהוא יפסיק, או שהוא יתמכר, ואז בתי שהוא ירים ידיים. צריך להיות מספיק הוגן מקצועי ולהגיד, אוקיי, יש ילדים שהקהילה והכלים של הקהילה טובים, ויש ילדים שלא. הילדים שלנו לא הצליחו, לפחות בקדמה היה להם קשה להשתלב בקהילה. כדי להתמודד עם הקשיים בחוץ, הקימו בקדמה בית בוגרים המספק דיור חינם לבוגרים שרוצים לימודי המשך או הכוונה מקצועית. אך רק בודדים חוזרים לבית הבוגרים. רוב החניכים מתמודדים עם חזרה לשכונות המצוקה. יש לי כמה חברים, חלקם מצאו את עצמם בבתי סוהר, חלקם מצאו את עצמם ברחובות. בפנימיה שעוטפים אותך ומכילים אותך פה, אתה יוצא החוצה ואתה יוצא לעולם קשה מאוד. ואם אין לך משפחה שתומכת בך במשפחה וזה בסיס מאוד מאוד חזק, אז החיים גדולים עליך. הניתוק מהשכונות שלהם, הסביבה שלהם, את מעבירה אותם, מוציאה אותם מן הפח אל הפחת. את למעשה מייצרת בדיוק את אותה מציאות שהופכת את המקום לחממה לפשיעה ועבריינות. פה זה לא כמו בחוץ, אנחנו לומדים איך לשלוט על הכעסים שלנו, איך לפתור את הכעסים, לא באלימות, לפתור אותם במילים, בשיחות. בשכונות את לא תראי מה שאת רואה פה. למה אני מתכוון? מעטפת של עובד סוציאלי, מעטפת של קצינת מבחן שאת דואגים שהיא תגיע לפה. זה אנשים יושבים ורואים אותו. כשאת שואלת את הילד למה עשית את מה שעשית, הרבה פעמים היא לא ראו אותי. וכשיושבים ורואים אותו, זה נראה אחרת. אז מדוע המדינה אינה משקיעה בקהילות משאבים דומים לאלו שהיא משקיעה בפנימיות וכפרי הנוער הייחודיים? רצים פה סכומי עתק.
מיליארדים בכל הסיפור של המוסדות. יש פה יחסית לא נורא הרבה ילדים. אז זה סכומים, סכומים ענקיים, וזה נכשל. למה זה ממשיך בכל זאת? כי יש פה מספיק גורמים שמרוויחים מזה. למשה ושלב לא היו חלומות כשהגיעו לכפר. הם היו עסוקים בלשרוד את היום-יום בשכונה. כיום, כעבור שנה בכפר, הם חושבים על העתיד. יש לך חלום? להיות טייס. החלום שלי? להגיע קודם כל לצבא. לסיים פה 12 שנות לימוד. ותעודת בגרות. להיות במג"ב.